באתי לארץ ב-52 לראות אם אני יכול לעזור לעני. היו היה חולם, וחלומו הכנסת גידול הכותנה לישראל והפיכתה לארץ כותנה. וההמשך ידוע. סם הוכתר על ידי החקלאים בתואר אבי הכותנה. אני אף פעם לא מרגשתי שאני אבי הכותנה הישראלית. הרבה אנשים עבדו בדבר הזה. הרבה אנשים נלחמו בשביל הדבר הזה. אני רק הודעתי, זה לא שלי, אני רק אחד מהם. תריסר מנפתות קולטות את הזהב הלבן, פועלות בעונה 3 משמרות, כי באזורי הכותנה הוותיקים שבעולם. לקחו אותי לבית בית-שאן, ובעמק בית-שאן החלטתי שאני יכול לגדל קטנה שמה. באמריקה אני מגדל קטנה על החווה שלי. גדלתי חווה יותר מ-40 שנה. סם, הלא הוא שמואל, בילה את ימי נערותו בארץ. הוא למד בגימנסיה הרצליה ויצא לארצות הברית. Self-made man אמריקני, שגילה שנית את הארץ לאחר 40 שנה במדבר. הוא הגיע לעמק בית שאן וזרע שם את זרעי הכותנה הראשונים. אני נזכר רק כאשר הבאנו אותו לראשונה, להראות לו את השטח בעמק בית שאן, על שפת הירדן, זה במקום שאחר כך הוקמה חוות שמואל. כשהוא ראה את האדמה הזאת, הוא כרת ברך והתחיל לטעום את טעם האדמה. וראיתי את ההתפעלות שלו מטיב האדמה. ראיתי שהאיש הזה הוא והאדמה חד הוא. הכריכה הראשונה שנכבשה בשנת 1954. את הסרט בחנוכת המנפתה הראשונה גזרה שרת העבודה דאז, והחקלאים ברכו על האירוע החגיגי. ראינו בזה איזה מפנה גדול מאוד בשטח גידולי השלחים בארץ. מי היה באותו מעמד? באותו מעמד הייתה אז גולדה, שהיא הייתה אז שרת עבודה, וגם סם המבורג, שהוא היה היוזם והדוחף לגידול הכותנה בארץ. הוא אז היה אז הבן אדם שהוא בתוקף דרש, שאומר, אם אתם צריכים כסף, זהו הכסף, זהו אתם יכולים לגדל דבר שזה תמיד כסף. כיום מכניסה הכותנה למעלה מ100 מיליון לירות בשנה, והיא אחד מענפי היסוד בחקלאות. הענף עכשיו הוא חי הנושא את עצמו, אבל החקלאים זוכרים עדיין בליבם את הגישוש הראשון. בעמק בית שאן זרענו 40 דונם. בחוות שמואל זה היה.
זה חבל שאני יצאתי בעמק ואמרתי אז לחברים שלי, לוי אשקוף שהיה שמה ולכל האלה שעבדו איתי, שזו הקטנה הכי טובה שראיתי בחיי. הכותנה השתרשה במהירות. חקלאי ישראל רושמים לזכותם שיאי עולם ביבול ליחידת שטח ובמיקון מוחלט של הענף. בשנים טובות מניב דונם 130 קילוגרם סיבים, ומושקעים בו פחות מיום וחצי עבודת אדם. מחצית היבול מופנית לייצוא. יש בו בסם מן השילוב הנדיר של חוזה בעל חוש מעשי. הדיבורים המיותרים ממנו והלאה. העיקר אצלו המעשה, היבול הנכנס לשק. אני רציתי לחסות את שדות הארץ במשהו בגידול טוב. בשנה הזו, בשנה הבאה, יהיה לנו קרוב ל-400,000 דונם בקטנה. זה הרבה מאוד אדמה. וכולם מרוויחים טוב בקטנה. וזה חשוב. כולם התייאשו מהדבר הזה. אמרו שהמדקים הם קשים מאוד והקטנה אף פעם מתבשל. אבל אני אמרתי שכל מזיק אפשר לתקן, אפשר לעשות משהו. יש קונטרול לדבר הזה. היו הרבה אנשים מיואשים בהתחלה. חשבו שיהיה אפשר לגדל, חשבו שיהיה אפשר לחיות עם המדקים האלה, והחקלאים מרגישים שהם יודעים בדיוק מה זה לעשות. עגלות עמוסות כותנה בדרכן למנפתה הפכו להיות נוף של שגרה, אך החקלאים זוכרים חסד נעורים לחוזה הכותנה. אבל כשבאתי לקטנה הזו, אמרתי שזו הקטנה הכי טובה שראיתי בעולם, בחיי. שאם יש לנו די מים, למרות המדקים, יש זמן
ונגדל בארץ יותר מ100 מיליון לירות של קטנה, ובשנה הזו יהיה 100 מיליון לירות. אני עוד לא פגשתי במשך ימי חיי חקלאי דומה לסם המבורג. יש לו אינטואיציה כזאת שאני חושב שאנשים מעטים מחוננים בה. ועכשיו, אחרי 15 שנה, הקטנה זה הגידול הכי חשוב של השדות אחרי תפוחי זהב, הציטרוס. מסע ההישגים של הכותנה הישראלית, שזה אך עברה את שנת הבר מצווה לאי כלומה, נחוג על ידי המגדלים הצופים בכבישת הכריכה המיליון. אני מכריז בזה על הטקס לקבלת הכריכה המיליון. אני מכבד את השר חיים גבתי. זכינו לכבוש את הכריכה הראשונה פה בעמק בית שאן, ואנחנו שמחים שגם היום את הכריכה המיליון אנחנו יכולים לכבוש פה בנוכחות חלק של העובדים וחלק מהמגדלים הראשונים. נקווה שבזמן הקרוב, אחרי שבעלה הראשונה הזאת לקחה לנו כ-15 שנה, את המיליון השני והשלישי והרביעי וכך הלאה, נקבל למספר שנים מועטות. מה חלקו של סם המבורג באימוץ הכותנה? חלקו הוא קודם כל ביוזמתו התחילו לגדל כותנה בצורה מסחרית בארץ. הוא הביא את הכלים הראשונים, הוא הביא את המומחים הראשונים. הוא ממש גידל, אפשר לומר, את 100 דונמים הראשונים. בהתחלה לא חשבו אותו למשוגע. בדרך כלל כל אדם שמתחיל דברים ככה לא שגרתיים חושבים אותו למשוגע. אפשר להגיד שהוא הדביק אתכם בהתלהבות? הוא הדביק אותנו בהתלהבות בהחלט, אבל אני חושב שלמדנו מהר מאוד, והוא הופתע, אני חושב, שאחרי שהוא חזר כעבור שנתיים הוא הופתע לראות שאנחנו כבר עומדים על רגלינו ויודעים כבר לגדל גם בלי לשאול אותו כל שבוע מה לעשות. החקלאים פה בארץ הם באמת מכירים עכשיו.
אני מאוד מאושר שעבדתי איתם כל השנים האלה. היה זמן שלא היה לסבלנות, אבל אני רואה שהם למדו. הדוד סם, החוואי המיליונר היהודי מאמריקה שחידש את בריתו עם הארץ בדרך מקורית. הדוד סם. שמי סם המבורג.